יולי-יואל אדלשטיין נולד ב-1958 בצ'רנוביץ שבברית המועצות. הוריו היו מרצים במכללה להכשרת מורים. עם תום לימודיו התיכוניים, לאחר שלא התקבל עקב יהדותו לבית הספר הגבוה ללימודי שפות, החל ללמוד במכללה להכשרת מורים. בשנת 1979 ביקש לעלות לישראל, אך סורב. הוא עבר למוסקבה, שם לימד עברית במחתרת, וביקש להפיץ את השפה לערים אחרות. בשל פעילותו הציונית, נרדף יולי על ידי השלטון הסובייטי, וב-4 בספטמבר הוא נעצר על ידי הקגב, באשמת שווא על החזקת סם אסור, נשפט ונשלח למחנה הכפייה וידרינו, שם סבל מאלימות רבה מצד האסירים הפליליים. בזמן ששהה במאסר, אשתו סבלה מרדיפה ונאלצה לעבור ממקום למקום כדי לא להיתפס. במהלך שהותו במחנה הכפייה, הוא נפצע באופן קשה, ומצבו יידרדר עד כדי סכנת חיים. באותה העת, היישוב הקהילתי אלון שבות שבגוש עציון החליט לאמץ את משפחת אדלשטיין והפעיל לחץ בכל העולם לשחרורו של יולי. לאחר 2 שנים ו-8 חודשי מאסר, יולי יצא לחופשי. וב-12 ביולי 1987 עלה עם משפחתו לישראל, והמשפחה השתקעה באלון שבות. איך יכול להרגיש בן אדם שהוא יום ראשון שלו בארץ ישראל? אתה הרי מתאר לעצמך. נכון. בשנים 1988-1996 כיהן כסגן נשיא הפורום הציוני. ובשנת 1996 הקים יחד עם נתן שרנסקי את מפלגת ישראל בעלייה, ובאותה שנה נבחר לכנסת ה-14. יולי אדלשטיין כיהן בהמשך כשר לקליטת עלייה בממשלתו הראשונה של בנימין נתניהו, וכסגן השר לקליטת עלייה במעמד של שר בממשלתו הראשונה של אריאל שרון. ב-18 במרץ 2013 נבחר אדלשטיין לתפקיד יושב ראש הכנסת ה-19, וביום השבעת הכנסת ה-20 נבחר פה אחד לקדנציה שנייה כיושב ראש הכנסת. אם ייבחרו לתפקיד, פנה בנאומו בקריאה לחברי הכנסת: אנא, התייחסו למקום הזה בחרדת קודש. אתם נכנסים היום לתפקיד שאין שני לו בשליחות הציבורית. שאו על כתפיכם את מסע העם. היו קשובים לציבור. יולי-יואל אדלשטיין, אסיר ציון, מנהיג רגיש ואנושי ואישיות מעוררת השראה, אשר בפעולותיו הציבוריות לאורך השנים ניצב כמגדלור המאיר על ערכי הדמוקרטיה, זכויות האזרח ושלטון החוק בישראל. אות המנהיגות מוענק ליושב ראש הכנסת, מר יולי-יואל אדלשטיין.